פחדנו למצוא קבלן לא מתאים, והמון המון שנים נמנענו מלעשות את זה, עד שהמליצו לנו עליכם, גם מבחינת האיכות, גם מבחינת הבטיחות, ובאמת היה פה צוות מדהים, נתן פה עבודה מצוינת, מהירה, שירות איכותי, נעים, דייקנים בזמן, ביצוע מצוין. אני יכול להגיד לך שאשתי, תמיד כשאנחנו משפצים, עושים משהו לא לגמרי מרוצה, וכל יום נכנסת ואומרת, איזה יופי שעשינו את הדבר הזה. כן. היא פשוט מרוצה מאוד, אין מילים. זה כיף לשמוע. פשוט תענוג לבוא הביתה ולראות את הדבר. עכשיו, אם מישהו מסתכל ומתלבט לקחת, לא לקחת אותנו, מה הייתה? אין התלבטות, אני אומר... למה אבל אין התלבטות? תן קצת פלפל. תן גם משהו לא טוב. אתם מעולים, כאילו, באמת. צוות לעניין, אין פה... כן. אין מה להגיד. אתם מרוצים, זה הכי חשוב. מאוד, מאוד. זה באמת, תודה רבה קודם כל, ושמחנו להכיר. תודה לכם. ותתחדשו פה עם כל הפינה המגניבה הזאת. חדשנו. מקום עומד פתוח, מקום שמבוזבז מבחינתנו, שמש כמעט בכל שעות היום, ורצינו בעצם להצל את המקום, וזה גם נותן לנו פתרון שמונע נזילות לכיוון החדרים בקומה התחתונה יותר. אוקיי. אז בעצם הרווחנו שני דברים במכה אחת. ואז חיפשתם בעצם פתרון של פרגולה, והם למה התלבטות? הפתרון היה לנו מזמן, כן. חום שהיה ירד, אפשר לשבת, אפשר ליהנות מהפינה העצומה הזאת שהיא... עכשיו, אם אני שואל, כאילו, ההתלבטות שלך הייתה בין עץ לאלומיניום, או ישר אמרת אלומיניום, ואם ישר אלומיניום, למה דווקא? התלבטות שלי הייתה מה אשתי תחליט, והיא החליטה אלומיניום כי היא מעדיפה אלומיניום כי... זה אמור להחזיק יותר זמן, פחות התעסקות, פחות צביעה, לפחות לפי ההבנה שלנו, אנחנו אנשי מקצוע, וזה מה שחשבנו ש... שעדיף לכם. שעדיף לנו, האם זה נכון או לא נכון, אני לא יודע, אבל